אנחנו לא אמרנו אנחנו עוצרים את כל הכניסה של הסיוע ההומניטרי. אמרנו אנחנו בד בבד בעצירת המשאיות שהחמאס משתלט עליהן, ובעצם לוקח את החלק הארי אליו, כן? לוקח לעצמו. ואחר כך את השאריות, ה-leftovers, הוא מוכר במחירים מופקעים לאוכלוסייה הפלסטינית, ועל ידי כך הוא מגייס בעצם טרוריסטים, מחבלים חדשים, הוא אומר לאישה הפלסטינית, אתה רוצה את הקמח הזה? תני לי את הבן שלך בן 15, וככה הם מקיימים את מכונת המלחמה שלהם, ולכן רצינו למנוע את זה. ואמרנו, אנחנו נמנע את זה, ובמקביל נבנה את נקודות החלוקה באמצעות ה-GHF, הגז ה-Humanitarian Fund של האמריקנים, שיחלקו את המזון. אז לא רצינו לעשות כאן ערבה, רצינו להפך, לעקוף את הביזה והשוד של החמאס. רק שזה לא עבד כפי שרצינו, זה לא הצליח, כי לא היו מספיק נקודות וכו'. ולכן למדנו את הלקח, עצרנו את זה, ועכשיו אנחנו פועלים בדרך אחרת. נכנס סיוע, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו שרובו לא יגיע דרך לידי החמאס, ובמקביל אנחנו באמת מעצימים את מספר נקודות החלוקה, את הצירים המובטחים, וגם הצנחות שבדרך כלל לא מגיעות לחמאס. אין ערבה, לא הייתה ערבה, ולא היה מחסור, ובוודאי שלא הייתה מדיניות של ערבה. אני אמרתי עכשיו במסיבת העיתונאים, אם היינו רוצים ערבה, אם זו הייתה המדיניות שלנו, 2 מיליון עזתים לא היו בחיים היום אחרי 20 חודש. אותו הדבר כמו ג'נוסייד. אם רצינו לעשות ג'נוסייד, זה היה לוקח בדיוק אחר הצהריים אחד. אין ערבה, אין מדיניות של ערבה, היה מחסור, וצריך היה להפסיק את זה, ועושים את זה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן.